רבטרה דף קו"ף י"א, מתחילים בעזרת השם, דף עמוד ב', שורה שנייה מלמטה, למדנו במשנה והאיש יורש את אמו וכולי. בן יורש את האימא, אבל אם יש בן, הבת לא יורשת את האימא. מנה <מנעני> נמילי. דתנו רבנן, דרשנו בברייתא פסוק. פסוק אומר מצווה שהייתה נוהגת רק אצל אנשי דור המדבר. שם כתוב שבת שיורשת ירושה, אם אין לה אחים, והיא יורשת את אביה, היא חייבת להתחתן רק עם אחד מהשבט שלה. וכל בת יורשת נחלה ממטות בני ישראל, לאחד ממשפחת מטה אביה תהיה לאישה. למה? למען ירשו בני ישראל איש נחלת אבותיו כי אם היא יורשת ונאמר היא משבט ראובן אם היא תתחתן עכשיו עם בעל משבט שמעון והבעל יירש אותה או הבן שלה שגם הוא כיוון שהולכים אחרי האבא לעניין שבטים איזה שבט הוא הוא גם כן יהיה משבט שמעון אותו בן שיירש אותה, נמצא שבעצם היא מעבירה חלק מהנחלה של שבט ראובן לבני שבט שמעון. כדי שזה לא יקרה, אז נצטוו ישראל שבאותו הדור, שחייבים בת שהיא יורשת נחלה, להתחתן עם אחד מבני השבט שלה. אבל יש כאן דיוק, למה כתוב שהיא יורשת נחלה ממטות בני ישראל? משמע, שני שבטים. איך בת יורשת שני מטות? אלא זו בת שאין לה אחים שאביה משבט אחד ואימה משבט אחר ומתו וירשתן. אז עכשיו היא יורשת נחלה של שני שבטים. ואין לי אלא בת שיורשת את אימה. בן שיורש את אימו מנין אמרת קל וחומר. ומה בת שכתוב אם אין בן, אז הבת יורשת, הוא רק כוחה בנכסי האב. אתה רואה שיופה כוחה בנכסי האם, שהפסוק אומר שיורשת את אימה. בן, שיופה כוחו בירושת נכסי האב, שבמקום בן, אם יש בן, הבת לא יורשת בנכסי האב, אינו עוד דין שיופה כוחו בנכסי האם, שאם הבת יורשת כל שכן שהוא יורש. וממקום שבאת, שהתחלת ללמוד, מירושת נכסי האב, אז אם כן, משם גם נלמד שגם בירושת האם, הבן קודם לבת. מה להלן בירושה של נכסי האב? הבן קודם לבת. שהתורה אומרת מפורש שרק אם, אם אדם מת ובן אין לו, ועברתם את נחלתו לביתו. אף כאן, בירושת נכסי האם, בן קודם לבת. רבי יוסי ברבי יהודה ורבי אלעזר ורבי יוסי אמרו משום רבי זכריה בן הקצב שנעסוק בו הרבה נראה הרבה סיפורים עם הדעה שלו הוא אומר נכון לגבי הירושה של האבא הבן קודם לבת אם יש בן הוא יורש אבל לגבי הנכסים של האימא הבן והבת יורשים בשווה זה דעתו של רבי זכריה בן הקצב הוא אומר אחד הבן ואחד הבת שווים בנכסי האם הם יורשים ביחד מה הטעם? תראה, מניין אתה בכלל יודע שבת יורשת או שבן יורש בנכסיה האם, אמרנו שזה מתחיל עם הבת. זה שכתוב שיכול להיות בת יורשת נחלה משתי מטות, שני שבטים, משמע שיורשת את הנחלה של הירושה של אביה ושל אמה. זאת אומרת שבת יכולה לרשת את אמא שלה. אז משם למדת, כל שכן בן יורש את אמא שלו. אז רגע, מאיפה בן מאיפה בן יודע שהוא יכול לרשת את אמו? מבת. איך יכול להיות שהוא יהיה יותר מהבת? מניין בכלל אנחנו יודעים שהוא יורש את אמא שלו? מאחותו, מהבת. דיו לבא מן הדין להיות כנידון. לא יכול להיות שמי שלמד את כל מה שהוא בכלל יורש את אמו מקל וחומר, לא יכול להיות שהוא יהיה יותר חמור ממי שהוא... זה שממנו הוא לומד, המלמד זה הבת שיורשת את האימא, אז זה שלמד לא יכול להיות יותר חמור, הבן שיורש את האימא, שהוא לומד מהבת שיורשת את האימא. לא יכול להיות שהוא יורש יותר ממנה, שבמקום בן רק הוא יירש והיא לא. או, זו טענה פה כל כך מושלמת, שהתנא קמא, הראשון כאן, יצטרך להסביר מה הוא לא דריש דיו וכי הוא לא דורש את הדרשה הזאת שבמקרה הזה שאתה לומד ממישהו אתה לא יכול להיות יותר ממנו כי כל מה שיודעים אצלך זה רק מאותו אחד אתה לא יכול להיות יותר מאותו אחד שממנו אתה לומד וזה בנוסף שהדרשה של דיו לומדים מהתורה מדאורייתא הוא דתניא כתוב לגבי הברייתא של 13 מידות שהתורה נדרשת בהן שאחד מהשלוש עשרה מידות זה קל וחומר. מדין קל וחומר כיצד? איך לומדים קל וחומר? איך דורשים את התורה על ידי עמידה של קל וחומר? התורה אומרת על מרים שנהייתה מצורעת. היה לה נגע צרת. ואז משה רבינו ביקש על אחותו מרים, כן, נא, רפא נא לה, תרפא אותה. אז מה כתוב? שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, ויאמר השם אל משה, מה? שאני ארפא ירפ, אותה עכשיו? אני רוצה לשאול אותך, ואביה ירוק ירק בפניה, נאמר שאמרם, אבא שלה היה יורק בפניה, היא לא הייתה מתביישת שבעה ימים? הלא תיכלם שבעת ימים? תיסגר שבעת ימים מחוץ למחנה, מה עכשיו אני צריך מיד לרפא אותה? שבעה ימים היא תהיה מצורעת. עכשיו, יש כאן קל וחומר, אחד מהעשרה קל וחומר שמפורשים בתורה. אם האבא היה כועס עליה, הייתה מתביישת שבעה ימים. קל וחומר כשהקדוש ברוך הוא כועס עליה, שתישאר מחוץ למחנה שבעה ימים, למה? היה צריך להיות יותר. אם אצל האבא היא מתביישת שבעה ימים, אז אצל הקדוש ברוך הוא לפחות כפול. קל וחומר לשכינה. הייתה צריכה להיכלם יותר ותישאר מחוץ למחנה 14 יום, שבועיים, אלא מה הסיבה שבכל זאת היא תיסגר רק שבעה ימים? כדאיו לבר מן הדין להיות כנידון. מניין אתה למד שהיא צריכה עכשיו להיסגר? מי אביה? אם הוא יהרג בפניה? אז היא עכשיו תיסגר רק כמו שהיא הייתה נסגרת אם אביה יורג בפניה רק שבעה ימים. אז אם כן, איך הטענה הראשון סובר? ש... רק הבן יורש את אמו במקום שיש בן, ולא נאמר שהבן והבת ירשו יחד. הרי מניין אנחנו בכלל יודעים שהבן יורש את אמו? מהבת שיורשת את אמה. אז לא יכול להיות שבזמן הזה שהוא יורש, היא לא תירש גם כן. כי הרי דיו לבם מן הדין להיות כנידון. מתרצת הגמרא, בכל המקרים בעלמא, גם התן הראשון דריש דיו. ושאני יחד כאן זה שונה שיש לימוד מיוחד, אמר קרא לא כתוב משני מטות אלא כתוב ממטות, זה כתוב במילה אחת כדי שיהיה הקש בין מטה האם לבין מטה האב מטה האב, הירושה של האבא אנחנו יודעים מה מטה האב בין קודם לבת אם בן אין אז ועברתם את נחלתו לביתו אף מטה האם, אנחנו לומדים על ידי ההיקש, כשיורשים את האם, הבן קודם לבת. אבל מה סובל רבי זכריה בן הקצב? שכשיורשים את האמא, הבן והבת שווים. רב ניתאי סבר ככה לעשות, למעבד עובדה, כרבי זכריה בן הקצב. אמר ליהי שמואל, כמן, כמו מי אתה רוצה לפסוק? כמו זכריה? אפס. ביטלו את דעתו של רבי זכריה, אין הלכה כמותו. גם רבי טבלה? עשה מעשה, עבד עובדא, כמו רבי זכריה בן הקצב, שהבן והבת יחלקו בשווה בנכסי אימם. אמר לרב נחמן רבי טבלה, מי היי? מה זה? אתה פוסק כמו רבי זכריה? אמר לי, אז השיב לו רבי טבלה, דאמר רב, רב חיננה בר שלמיה בשם רב, משמי דרב, הלכה כרבי זכריה בן הקצב. אמר לי, רב נחמן, לך תחזור בך, זילה אדר בך, ותורה הוראה שהבת לא מקבלת כשיש בן. בנכסי האימא. ואם לא תעשה את זה, מפיק נא לך רב חיננה בר שלמיה מעונך. אז יש מבארים, אני יוציא מהכוח שלך את מה שרצית לפסוק, מרב חיננה בר שלמיה. היינו אני אגבה את זה ממך. מעונך הכוונה מהכוח שלך, ככה יש ביור שמבארים. גם רב הונא ברכיה בהתחלה היה סבור למעבד עובדא לעשות מעשה כמו רבי זכר בן הקצב שהבן והבת יחלקו בשווה בנכסי האם. אמר לרב נחמן, מהי היי, מה זה? למה אתה פוסק כמו רבי זכריה בן הקצב? אמר ליה, אמר רב הונא, אמר בשם רב, הלכה כי רבי זכריה בן הקצב? אמר לי, אז רב נחמן השיב לו, אשלח לי, אני יכול לשאול את רב הונא אם באמת כך הוא אמר בשם רב? אז רב הונא ברכיה החשיף התבייש, אולי רב הונא חזר בו, או שאולי הוא לא שמע טוב מה אמר רב הונא. אמר לי, אז רב נחמן אמר לו, האשתק נח נפשי דרב הונא, אם רב הונא כבר היה נפטר, התריסת, התריסת לקבלי, היית יכול להתריס כנגדי, ולומר שככה הוא אמר, ולא היית חוזר בך, אבל עכשיו שרב הונא עדיין חי, אז אתה חוזר בך. והיא הוא, רב נחמן שכעס על רב הונא ברכיה וברבי טבלה, כמען סברה. כמו מי הוא סבר, מניין הוא לקח בצורה כל כך ודאית שההלכה היא לא כמו רבי זכריה בן הקצב כי עד הרב ושמואל שאמרו שניהם דהמרי טרוויו אין הלכה כרבי זכריה בן הקצב. מסתמך ואזיל רבי ינאי, רבי ינאי נסמך כשהוא הלך על הכתפיו של דה רבי סימלאי שמאי של רבי סימלאי שהיה משמש בקודש. טוב, הם הולכים ככה ביחד, רבי ינאי שהוא נשען על רבי סימלאי ואתי רבי יהודה הנשיאה לאפיו בא האמורה רבי יהודה הנשיאה לקראתם אמר ליה לא, אז רבי סמלי אמר רבי ינאי הרב יודע בר אינא שדעתא לקבלנה זה שבא לקראתנו הוא יאי הוא חשוב וגולטי יאי הבגד שלו נאה כי מתה לגביו כשרבי יהודה הנשיאה הגיע אליהם אז רבי ינאי גששי ומישש את הטלית שלו אמר לי לא, אז רבי ינאי אמר לרבי סמלי אמרת אמר, שהטלית שלו נאה זה לא תלית נאה, דין הבגד הזה שיעורי כשק. השיעור שלו, בגלל שהוא לא חשוב, אז צריך להיות בגד גדול כדי שבכלל הוא יחשב בגד בשביל שהוא יוכל לקבל טומאה. בכל אופן, לגבי מה שאמרת שהתלית שלו נאה, אני לא מסכים איתך. מאה מיני, כיוון שהם נפגשו אז רבי יהודה נשיאה, שאל שאלה את רבי ינאי, מניין לבין שקודם לבת בנכסי האם. אנחנו אומרים שההלכה היא לא כמו רבי זכריה בן הקצר, אלא אם יש בן, רק הוא יורש בנכסי האם. מנין לומדים את זה? אמר לי, אז הוא השיב לו מה שאמרנו, דכתיב, מטות, כשהבת יורשת משתי מטות, גם נחלה מצד אביה וגם נחלה מצד אמה, אז זה כתוב במילה אחת כדי להקיש בין הירושה של האבא לבין הירושה של האמא. מקיש מטה האם למטה האב, מה בירושה של האב, מטה האב, בן קודם לבת. כי הרי התורה אומרת שרק אם אין בן, ועברתם את נחת הלדתו לבתו, אף מטה האם, גם כשיורשים את האמא, הבן קודם לבת. אמר לי רבי יהודה נסיע, אם אתה לומד את ההיקש הזה, אולי נעשה היקש לדברים נוספים. מה מטה האב? אנחנו אומרים שכשיורשים את האבא, הבכור, כמה הוא נוטל? פי שניים, אם יש למשל שני אחים, מחלקים את הירושה לשלושה חלקים, שני חלקים לבכור, וחלק אחד לפשוט, אף במטה האם, כשיורשים את האם, גם נאמר שהבכור נוטל פי שניים? אמר לי רבי ינאי, לרבי שמלאי, שמאי, השמש משמש בקודש, גוד, תמשוך אותי, אני רוצה ללכת מכאן. לט דין צבי למילף, הוא לא רוצה ללמוד, הוא רק רוצה להקשות דברים שאינם צריכים, כי הוא יכול בקלות לקבל תשובה לשאלה הזאת. ומה באמת התשובה? תממי, למה כשיורשים את האם הבכור לא מקבל פי שניים? אמר אביי, כי הפסוק אומר, אמר קרא לגבי שהבכור מקבל פי שניים, לתת לו פי שניים בכל אשר יימצא לא. היינו לא לאביו ולא לה, לא לאמו, שמנכסי אמו לא נותן פי שניים. שואלת הגמרא, והיימא אולי נאמר, הנה מילי, מתי בנכסי אמו לא מקבל פי שניים? כשאביו היה בחור. שלא היו לו ילדים לפני הנישואין, שנשא אלמנה שהיו לה ילדים לפני הנישואין. אז הבן הזה הוא לא בכור לאמו, לכן הוא לא נוטל פי שניים. אבל כשהבא, כשהאבא והאימא שניהם זה היה בשבילהם הבן הראשון, בחור שנשא בתולה, אז הוא גם בכור לאמו, אך אינה מדשקיל אולי הוא יקבל פי שניים גם בירושה של אמו. אלא אמר רב נחמן בר יצחק, הפסוק אומר, אמר קרם, מה הסיבה שבכור מקבל פי שניים? כי הוא ראשית עונו. לא כתוב ראשית עונה, עונו ולא עונה, לכן רק מנכסי אביו הוא מקבל פי שניים ולא מנכסי אמו. שואלת הגמרא, ההוא, מה שכתוב עונו, מבאיילי צריך את המילה הזאת ללמד שבכור שבאחר נפלים, שאימו הפילה נפלים לפני שהוא נולד, שאפילו ש... הוא לא נחשב פטר רחם, ולכן לא פודים אותו בחמישה סלעים, פדיון הבן. בכל זאת, להווה בכור לנחלה, הוא יורש פי שניים בנכסי אביו. כי עונו יכול להתפרש גם מלשון אונן, אנינות, מי שליבו דווה עליו, מי שמצטערים אם הוא השם ישמרנו ימות. וזה רק בבן קיימא, יצא זה ש... נפל שאין ליבו דווה עליו כשמת ולכן הוא לא נחשב בכור שמבטל את הבכורה של זה הבא שהתקיים ולכן הבא נוטל פי שניים. אז אם כן זה לומדים לא מאונו אז איך אתה אומר אונו ולא אונה? תרצת הגמרא אם כן שזה רק בא ללמד שבכור שבא אחר נפלים מקבל פי שניים לימא קרש הפסוק יאמר כי הוא ראשית און שזה גם מלשון הנינות מהי אונו דווקא שלו שמע מן התארטה זה בא גם ללמד שדווקא בירושה של אביו הוא נוטל פי שניים ולא בירושה של אמו. שואלת הגמרא ועדיין עקתה, hey, היי אולי נאמר מתי הם מעטים כוחו ולא כוחה? הני מילי דווקא נאמר כשזה באמת רק ראשית כוחה של האם. כי ביחס לבעל יש לו בנים מנישואים קודמים הוא אלמון שנשא בתולה, ועל זה אנחנו אומרים, טוב, זה רק ראשית כוחה של האם ולא של האב. במקרה כזה הוא באמת לא נוטל פי שניים בנכסי אמו. אבל אם הוא גם ראשית אונו של האבא, אז כמו שהוא מקבל פי שניים בנכסי אביו, הוא יקבל גם פי שניים בנכסי אמו. במקרה שאביו ואימו היו בחור שנשא בתולה, האחינם מדשקיל אולי הוא יטול פי שניים מנכסי אמו. אלא אמר רבה, דורשים את זה ממה שאמר קרא לגבי מה שהבכור נוטל פי שניים, כתוב שם לא משפט הבכורה. דורשים לא זה המוריש, האבא. משפט הבכורה לירש פי שניים הוא רק לא לאיש שמוריש נכסיו לבנו. ולא יורשים פי שניים משפט הבכורה לאישה בנכסיה שהיא מורישה לבנה. אלא שם הוא מקבל כמו כולם חלק כחלק. עד כאן השיעור על דף קי"א.